כן, אחר הצהריים טובים. יש בחיים שלנו איזה קו שחוזר בהרבה סיטואציות, גם פרטיות וגם כלליות, שיכול אולי שאם נלמד להתנהל נכון, יכול מאוד מאוד לעזור לנו גם בחיים הפרטיים, גם בחיים הכלליים. וזה ההגדרה לעצמנו, וגם הגדרה אובייקטיבית יותר, כללית יותר, של מה היסוד הקבוע בחיים שלנו ומהו היסוד המשתנה. ככה נסביר את הדברים. הרבה פעמים בחיים כשאתה מחליט על משהו שמבחינתך הוא יציב, הוא ברור, הוא חזק וממנו אתה לא זז, אז דברים אחרים שמסביב לזה הם הופכים להיות הדברים המשתנים, הדברים שזזים, הדברים שנהיים גמישים יותר. אולי ניתן דוגמה קצת יותר ברור על מה אנחנו מדברים. אנחנו הרבה פעמים מייעצים לזוגות בתחילת חייהם וגם בהמשך חייהם, איך להתנהל בכל מיני, אנחנו יודעים שחיי נישואים דורשים הרבה גמישות וויתור. אבל ההדרכה היא בדרך כלל אומרת את הדבר הבא, שאתה יכול וצריך לוותר הרבה על דברים, אבל עד שזה מגיע למשהו שהוא לוז חייך, כלומר משהו שהוא ממש כאילו שורש נשמתך, משהו שהוא מאוד משמעותי לך, עליו אם תוותר אז ויתרת על עצמך, ויתרת על הכל. במקום הזה אתה אומר את האמירה שלך ומתייצב מאחוריה, וכמובן שבזוגיות הכל נעשה מתוך דיבור, מתוך תקשורת וכו' וכו', אבל מבחינת העבודה הפנימית, מי שיסתכל סביבו יראה את זה טוב, שמי שנגיד לשני הכיוונים, מי שמבטר כל הזמן, אז בסוף הוא מתפוצץ, בסוף הוא מאוד מאוד נפגע, ומי שאף פעם לא מבטר גם בסוף מתפוצץ ובסוף הוא נפגע. אז איך מסדרים את החיים באמת שיהיו, יתנהלו בצורה טובה? אז ההדרכה היא פשוטה, זה אומר שכל אדם, הדברים שהם פחות חשובים לו, באיזה צבע יהיה הזה, ואיפה בדיוק יעמוד החפץ הזה, ודברים כאלה, הוא מתגמש ומוותר עליהם, ולא קרה שום דבר. אבל כשזה מגיע לאיזו נקודה שמאוד משמעותית לו, מאוד אמיתית לו, שם הוא צריך לעמוד מאחורי עצמו, כי זה עכשיו מבחינתו איזה יסוד קבוע, זה מבחינתו עכשיו איזה משהו שהוא, שלא נכון ולא טוב שהוא יזוז ממנו, ואז השני מתברר שבדרך כלל, וזה די עובד ככה בחיים, שכשכל אחד מאוד חשוב לו דברים מסוימים, אז השני מוותר על הדברים האחרים שפחות חשובים, וככה יוצא טוב, כי בדרך כלל כל אחד יש לו את הדברים שלו. בעצם חז"ל אמרו לנו את הדבר הזה במילים אחרות לגמרי, אבל אחרי שמבינים את הרעיון, אז אולי מבינים יותר טוב את מה שחז"ל אמרו, כי חז"ל, מסכת אבות, חז"ל אומרים לנו את המשפט הבא: מי שמקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ.
ומי שלא מקבל עליו עול תורה, אז נותנים עליו עול מלכות ועול דרך ארץ. מה בעצם, על מה בנוי הממרה הזאת? על מה היא בנויה? היא בנויה בעצם על הדבר הבא. ההנחת היסוד, כמובן, האמיתית מאוד היא, שאם דיברנו על סדרי עדיפויות, היה אפשר להגדיר את מה שאמרנו קודם, שאדם צריך לקבוע לעצמו סדרי עדיפויות, שיש לו משהו שהוא בסדר עדיפות מאוד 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 משמעותי, זה הופך להיות אצלו הדבר הקבוע, ואז הדברים האחרים הם מבטרים עליהם, והם מסתדרים והם משתנים והם מתבטלים והם וכולי. באים חז"ל ואומרים לנו שאם מסתכלים על החיים שלנו הפרטיים, תכף נראה את ההשלכה של זה על החיים הכלליים הציבוריים, אז התורה, שזה כולל, תורה זה מושג מאוד גדול, תורה זה כולל קיום מצוות, זה כולל, כולל הכל, זה כולל לימוד תורה, זה כולל מעשים טובים שאנחנו עושים, כל הדברים האלה מבחינת הסדר עדיפויות, זה צריך להיות הדבר הקבוע, זה צריך להיות הדבר שמבחינתנו אנחנו נצמדים אליו, אנחנו לא עוזבים אותו. דרך ארץ, עול דרך ארץ, זה בעצם כל שאר הדברים שיש בחיים. יש לנו מלא דברים, מלא דברים צריך לסדר, יש כל מיני קניות וכל מיני חברויות ועוד כל מיני עניינים כאלה ואחרים, בילויים, לא דווקא דברים שליליים, זה ברור, דברים שליליים אז לא צריך להגיד, זה לא עומד בכלל זה מול זה, זה דברים שהם אסורים או זה לא שאלה. אבל עוד דרך ארץ זה לא דברים שליליים, זה דברים קליפת נוגה, כמו שזה נקרא בספרות הפנימית. יש כל מיני דברים, אדם צריך לאכול, אדם צריך לישון, אדם צריך כל מיני סידורים, כל מיני דברים, כל הדברים האלה זה עוד דרך ארץ, זה דברים שצריך לעשות אותם. אבל השאלה זה מה הדבר שהוא אצל האדם קבוע, מה הוא בסדרי העדיפויות, מה הוא מבחינת היציבות, מבחינת הקביעות, הוא הדבר שממנו לא זזים, זה הדבר שעליו לא מבטרים, ומה הדבר שאותו אפשר להגדיר כדבר שזה לא נורא אם הוא יזוז עכשיו, אם הוא יקרה עוד מעט, אם הוא יקרה מחר, זה כל מה שנכלל בפיתוי הזה עול דרך ארץ. באים חז"ל ואומרים דבר מאוד מעניין, שאגב מי שאולי פעם ניסה את זה על עצמו או על אחרים, ודאי לאורך זמן, רואה שזה עובד בצורה מדהימה. מה הכוונה עובד בצורה מדהימה? זוכר כמה דוגמאות כאלה מהחיים, לא שלי אלא דווקא של תלמידים, ככה של זה. לפעמים נגיד בא נגיד בחור אומר, סתם דוגמה פשוטה שאולי קורית הרבה, תשמע, אדם הוא חושב שהוא צריך לנסוע הביתה, נגיד מהישיבה, סתם צריך לנסוע הביתה כי הוא צריך לסדר משהו. אתם יודעים, פעם היה צריך לסדר בבנק, היה צריך ללכת לבנק, היום זה כבר לא שאלה, אתה כבר מסדר הכל מזה, אבל פעם ועד היום יש מן הסתם דברים כאלה, צריך לסדר משהו ביטוח לאומי, צריך לסדר משהו בבנק, הוא חייב לקנות משהו די דחוף, הוא צריך לקנות והוא רוצה לנסוע בשביל זה. ואני זוכר פעם מקרה כזה שבא תלמיד ככה להתלבט על זה אם לנסוע או לא, כי כמובן מה עומד מול זה? ברור שמה שעומד מול זה, נגיד זה צורך העניין, נגיד זה יום לימוד בישיבה, נגיד יש לו יום בישיבה שזה יום שכולל, כמו שאנחנו יודעים, סדר יום מסודר, רציני, שיש לבחור, יש לו מלא דברים, יש לו חברותות, יש לו שיעורים, יש לו לימוד עצמי, כל מיני דברים שיש לו באותו יום. ומול זה יש איזה עול דרך ארץ, צריך לסדר כמה דברים. אז הלחץ הזה של העול דרך ארץ הרבה פעמים הוא מתגבר על התורה, בגלל שאצל האדם, בשלב שהאדם נמצא,
שכדאי לצאת מהשלב הזה, הוא נמצא בשלב כזה שהעול דרך ארץ הוא אצלו הדבר הקבוע, הוא אצלו הדבר שהוא מאוד לחוץ עליו, זה העול הזה, זה עול. ראיתי פעם איזה פירוש שם על סכת אבות, מישהו שכותב שמעבירים ממנו עול דרך ארץ. הדרך ארץ לא תעבור, בסוף צריך לסדר את הדברים. השאלה אם זה יהיה עול, עול זה משהו שיושב לך פה ככה כזה מכביד עליך, או שזה משהו כזה יותר כליל כזה, שאתה אומר לעצמך, בסדר, זה יסתדר, נראה, אני כבר, מה שהיה עם אותו בחור, זה שהוא היה לו אומץ מאוד גדול, והוא קיבל החלטה לא לנסוע, ואז הוא בא אליי אחרי זה, לא זוכר, יום, יומיים, שלושה, אומר לי, הרב, אתה לא מביא, תקשיב איזה נס קרה לי, מה הנס? הוא אומר, כל הדברים שהייתי צריך לסדר, הכל יסתדר לי. פה קיבלתי איזה טלפון שאני לא צריך לבוא, אמא שלי אמרה לי שבדיוק היא הולכת, לא יודע, לבנק, והיא יכולה לסדר לי את מה שזה, הכל יסתדר. מדהים, הכל פתאום יסתדר. זה לא פתאום הכל יסתדר. זה יסתדר בגלל שברגע שהוא הפך, ברגע שהוא הפך את העול תורה לדבר שהוא מבחינתו הדבר המרכזי, הוא הדבר העיקרי, הוא עכשיו הדבר הקבוע, אז הדברים האחרים הם מסתדרים. מסתדרים, זה יכול להיות שפתאום לא צריך, יכול להיות שפתאום מישהו אחר עושה לך את זה, ויכול להיות שפתאום אמרו לך שזה נדחה בעוד שבוע, ואז אתה כבר יכול לעשות את זה ביום ראשון, ששבת חופשית, ב-9 בבוקר, ולהספיק להגיע עד 3, ולא נגע לך בסדר של הישיבה. אבל זה הכל בגלל שהמקום של העול תורה, הוא כבר לא עול, אלא מי שמקבל עליו את התורה, מי שהופך את התורה על כל המשמעויות שלה, לדבר המרכזי בחייו, זה גורם לזה שהדברים האחרים הם גם פחות תופסים מקום בראש, הם פחות עול, וגם אם הם נצרכים ונעשים, הם בסוף משתנים, הם זזים, והם מסתדרים. כי אתה בעצם מחליט על הסדרי עדיפויות ועל הזמן שלך, איך הוא ייראה ומה בדיוק יקרה בו. הדבר הזה הוא מאוד מאוד, קודם כל הוא מאוד מאוד נכון ברמה האישית, ברמה הפרטית, ואגב, המושג הזה של לקבל על עצמנו את עול התורה, זאת אומרת, באמת להפוך את התורה למשהו מאוד מרכזי, יש לו גם משמעויות יומיומיות פשוטות, גם בתוך הלימוד עצמו. זאת אומרת, אתה יכול להיות בישיבה, אתה יכול לא לנסוע הביתה לשום מקום, כמו שאמרנו, היום כבר לא צריך להיות בשום מקום כדי לסדר משהו, הכל מסדרים עם הטלפונים והפלאפונים והאפליקציות וכו' וכו'. אבל עדיין, גם בתוך הישיבה, יש עול תורה ועול דרך ארץ. והעול תורה הוא מאוד בא לידי ביטוי במקום ובזמן ובאופי שאתה ניגש ללימוד כדבר משמעותי מאוד בחיים שלך. פעם פגשתי איזה מקור שממש היה לי מאוד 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 מעניין. יש משנה מסכת אבות שכתוב, עשה תורתך קבע. פשוט, עשה תורתך קבע. אז פה המפרש, יש מפרש תפארת ישראל, שמכיר את המשניות האלה, משניות כאלה של פעם, היום כבר כולם עם הקיאתי, והזה אף אחד כבר לא מכיר אותם, אבל זה כדאי להכיר את המשניות האלה עם כל הפירושים האחרים, הרמב״ם ותוספות יום טוב, וקיצור, מפרש תפארת ישראל, על המשנה הזאת, עשה תורתך קבע. אז הוא אומר, רוצה לתת כללים להצלחת הלימוד. והכלל הראשון הוא שלא תלמוד דרך עראי, בין עראי ועצלות הגוף, דהיינו, דרך שכיבה, או יושב פרקדן. נותן פה כל מיני דוגמאות איך אנשים יושבים בכל מיני פוזות כאלה שסטלבט כזה, וככה לומדים, יד האפוטה, כל מיני דוגמאות ככה מהעבדה. וכל שכן, לבלי לאכול או להתעסק במלאכה בשעת הלימוד, או הרי של המחשבות לחשוב בדברים אחרים בשעה שלומד, ואין לך דבר שמרתט
ומבלה ההשגה כפיזור המחשבות. ולכן תקנה לזה שילמוד בכל, שעל ידי זה יתפזרו שאר המחשבות. הוא אומר, אתה צריך ללמוד, אתה צריך להיות בלימוד, אתה צריך להיות שם. הוא לא הכיר אז את הביטוי רטט, ובכל זאת הוא כתב שיש דברים שהם מרטטים, שמרטטים את האדם. קל וחומר שיש ממש רטט ממש בתוך הכיס, זה ודאי גורם לפיזור המחשבות. אבל גם בלי זה, הוא אומר, הוא מדבר על מחשבות של צער, וגם על מחשבות של שמחה. הוא אומר, גם לא עלינו יש דברים, גם תרוד מדברים עצובים, היום קוראים הרבה דברים עצובים, אפשר הרבה לחשוב עליהם, ואפילו מחשבות של שמחה, תמיד הייתי אומר על הדבר הזה, כאילו יש בעולם הישיבות איזה מין ביטול תורה כזה של אנשים מאורסים. יש איזה מין מחשבה כזאת שאם נגיד אדם יתארס, אז הוא עכשיו יש לו איזה, כאילו כבר אין לו עול תורה. הוא יתארס, הוא יש לו סידורי, הוא צריך לראות 700 אולמות, ולעשות 300 טעימות, ולראות 300 צלמים, והוא כבר כאילו עכשיו העול דרך ארץ הופך להיות הדבר הקבוע, ואם יש לו זמן פה ושם הוא מגיע לישיבה, זה יום פה, יום שם. אז הוא אומר, גם המחשבות של שמחה, גם הטרדות של שמחה, גם הם בתוך הזה. בסדר, שעה טובה, מזל טוב, תרסת, מזל טוב, אבל התורה עדיין נשארת במקום. אגב, גם בנושא הזה פתאום מתברר שהרוסחתך יחד עם אמא שלך יכולות ללכת לטעום, ואתה מה אכפת לך, מה יהיה הטעם של הרבע אוף שם בחתונה, פתאום שחררו אותך, אומר, עזוב, תשאר בישיבה, אנחנו כבר נטעם. ואז הרוסחתך אומרת, שמע, ראיתי איזה צלם, סבבה, ואתה אומר לה, וואלה, את יודעת מה, באמת, האמת היא, כן, בסדר, אין בעיה. אז פתאום מתברר שאתה לא צריך לראות את זה, ולא צריך לטעום את זה, ולא זה. בסדר, פעם אחת, פעמיים, אתה חייב לנסוע, בסדר, אתה נוסע, יוסף, שש בערב, שבע בערב, נוסע לשעתיים לאולם, חוזר, בסדר, אין מה לעשות, יש דברים שהם בדרך ארץ, צריך לעשות אותם. אבל הרעיון הוא, האם אתה נמצא בתוך הלימוד, אתה נמצא בתוך הדבר שאתה עושה עכשיו, תפילה, אתה בתפילה, תהיה בתפילה, כולך. אתה בלימוד, תהיה בלימוד. לא... הוא נותן פה עוד כל מיני דוגמאות יפות, ממש ככה, שילמד בחדר מרווח ויפה עם ריבוי חלונות. אני שיגעתי את הקבלן פה, את האדריכל, הוא בהתחלה רצה לעשות פה, הוא הראה לי תמונה, אני היה לי חושך בעיניים. חלונות שאתם רואים היום, היה בערך, בקושי חצי מהם היו צריכים להיות. הוא אומר, לא, היום זה מודרני, לא צריך הרבה, זה, יש אור, עושים אור של חשמל, לא צריך אור מבחוץ, לא זוכר כבר איפה זה היה החלונות האלה, אבל אמרתי, לא, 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 אנחנו רוצים להרגיש את הטבע, אנחנו רוצים לראות את השמיים, אנחנו רוצים לראות פה את הדיונות, עוד מעט יסתירו לנו אותם, אבל אנחנו רוצים פה קצת אפילו לראות את המכוניות, רוצים לראות את העולם, או לא... טוב, אז הביא לי ציור אחר שבו יש פה, ברוך השם, יותר חלונות, אבל סתם הוא אומר, אתה לומד אפילו זה מין איזה... נחת כזאת, כאילו, אתה נמצא במקום שהוא נעים, נעים לך, מקום מרווח, מקום נוח, מקום טוב, זה חשוב. אחר כך הוא אומר, עוד דבר אחרון, יש גם כן במילת קבע עניין המשך, עושה תורתך קבע, שלא יהיה לימודך פסקה פסקה, ללמוד מעט ולהפסיק, ללמוד מעט ולהפסיק, כי ההשכחות, ההפסקות הללו משמשות להשכיח הלימוד. ולכן לא יהיה סדר לימודו בהרבה הרבה עניינים ליום, רק במספר עניינים שבכולם, שהידי שידלוג הרבה מעניין לעניין, לא יהיה לו פנאי לעיין, להשתרש יפה בנפש, מה שלמד. אפילו בעניין אחד לא ישנה מדפוס לדפוס, מחדר לחדר, ממקום למקום, ומזמן לזמן. כלומר, יש עניין של קביעות, יש לך מקום קבוע, בסדר, אז יש מקום קבוע אחד ועוד מקום קבוע אחר עם החברותה, זה בסדר. יש זמן קבוע, אתה מדבר עם בחור, אתה יודע איך הלו"ז שלך, בסדר, בערך, כאילו מה אתה עושה בשעה הזאת, תלוי, מה תלוי? תלוי, אם החברות הבא, אם הוא לא בא, אם אני באתי, אם לא באתי, אם אני, זה, ומה בשעה הזאת, גם כן, זה תלוי, לפעמים הספר הזה, לפעמים הספר הזה, ואת הכל כזה מפוזר, הכל לא ברור, אז בתוך הוואקום הזה, ברור שיכנסו כל מיני דברים, כי אמרנו יש יסוד קבוע ויש יסוד משתנה, אם היסוד הקבוע נתפס
אז הוא נתפס, אז לא יכולים להיכנס דברים אחרים. אם הוא כזה לא ברור, אז פתאום יש איזה משהו, פתאום מישהו קורא לך, פתאום נזכר רגע ששכחת משהו בחדר, אז אתה כבר הולך, נשאר שם שעה. אבל אם אין, אם יש חלוץ, מסודר, משעה, נשאר, חבותה, כל זה, שיעור, אין זמן לדרך ארץ, אין לה איפה להיכנס. אין לה איפה להיכנס. הכל מסודר, הכל יציב, הכל קבוע, אז היא הופכת להיות, היא הופכת להיות עול דרך ארץ, כבר לא כזה, זה. אפילו אם אתה מרגיש שזה טיפה רעב כזה, זה לא תמיד באמת איזה רעב, וואו, כאילו זה. בסוף אכלת הבוקר, אכלת צהריים, זה לא שאם עכשיו יקרה משהו בעוד שעה או שעה וחצי, אבל גם זה עול דרך ארץ כזה, צריך לאכול, אמרנו, האוכל זה, לא מדלגים על ארוחות, יש בלוס של הישיבה, יש גם ארוחות. אבל הרבה פעמים שיש כזה וקום, אז קופץ שנייה, מתחיל עם איזה קפה, כמה דקות, הקפה נמשך לאיזה דיבור, הדיבור נמשך כבר לאיזה אוכל, ופתאום מחמש דקות, פתאום זה נהיה שעה. למה? כי היה איזה וקום, אז זה נכנס לתוך הוקום. אבל אם אין וקום, אלא באמת יש תנועה נפשית שהיא חשוב לה באמת הקביעות, חשוב לה באמת הזמן, חשוב לה העניין, באמת זה דבר משמעותי ומרכזי לה בחיים, הדברים האחרים הם פתאום ילכו הצידה ולא יתפסו מקום ולא יפריעו למהלך שאנחנו רוצים לעשות. דבר הזה, לסיום, הוא מאוד מאוד משפיע גם על הזירה הכללית. חז"ל אומרים, דבר מדהים, חז"ל אומרים שמי שקובע מקום לתורתו ולתפילתו, אויביו נופלים תחתיו. ככה אומרת הגמרא בברכות. יש איזה מין מתכונת כזאת. שאתה עושה משהו פה, והאויבים שם נופלים. עכשיו אתה אומר, מה הקשר? בסדר, אני קובע פה מקום, אני יציב, ברוך השם, עברנו את כל הדברים האלה, הפלאפון נשאר בחדר, והלוז מסודר, והאוכל מחכה לאוכל, והסידורים אמא מסדרת אותם, וברוך השם, אני פנוי מדאגות ומטרדות, ואני בתורה, מה זה קשור עכשיו לאיזה פעולה של גולני באיזה בית בעזה, שפעולה תצליח. אז המהר"ל מסביר לנו את הרציונל, איך זה עובד, אומר המהר"ל, מסביר את הגמרא הזאת על כל הקובע מקום שאויביו נופלים תחתיו. זאת אומרת המהר"ל בנתיב העבודה בפרק ד', הוא אומר את הדבר הבא: הרי מבואר הוא כי המקום הוא תוקף הדבר, מגן על הדבר שהוא מקום לו, ויורה על זה שם מקום שהוא מקיים, ודבר זה עוד יתבהר. ויותר עמוק מזה, שימו לב למשפט הבא, משפט מדהים, ויותר עמוק מזה, כי במה שהמקום מיוחד אל הדבר שהוא מקום לו, ואי אפשר שיהיה מקום אחד מיוחד לשני דברים, כאשר ידוע מעניין המקום שלא יכלל דבר אחר עמו, שכל דבר יש לו מקום מיוחד. מה שאמרו חז"ל, אין לך דבר שאין לו מקום. כלומר שצריך שיהיה לכל דבר מקום מיוחד שהוא מקומו, וכאשר הוא קובע מקום לתפילתו, השם יתברך הוא מקומו המיוחד לו, ואין אחר נכנס במקומו. ולכן כל הקובע מקום, אויביו נופלים תחתיו. כי מצד הדבקות המיוחד שיש לו עם השם יתברך, מסולק ממתנגד שלו. במה שהוא משפט המקום שהוא מיוחד לו, ואינו מקום לשניים. ולכך אויביו שהם הופכים ומתנגדים אליו נופלים לפניו. זה בדיוק אותה מתכונת. הקובע מקום, העול דרך ארץ הולך, אותו הדבר בדיוק. מי שקובע מקום ברמה הפרטית, קובע מקום לתורה, לתפילה, לדברים הרציניים, המתנגדים זה היצר שהוא, אנחנו עוד מעט מגיעים ככה לשובבים, זה גם קשור לאותו עניין, שמי שידוע שאחד הכוחות הכי גדולים להתמודד, הרי שמיד שאלה גדולה, איך התמודדים עם כל היצר וקדושת העיניים וכל התאוות העריות וכמובן עם כל המכשירים שיש לנו מסביב, באמת יצר עצום שבאמת נאבק בנו, עול דרך ארץ שנאבק בנו מאוד מאוד חזק, והקובע תורה, הקובע מקבל עליו עוד תורה,
זה נותן לו כוח גם נגד הדברים האלה, כי זה ידוע שברגע שאין וקום, ברגע שאדם מלא בתוכן פנימי, ברגע שהוא כל הזמן יש לו מה לעשות, ויש לו עניין במה שהוא עושה, והוא מתמלא ממה שהוא עושה, אז כבר יש פחות מקום למפריעים האלה של איפה להיכנס. אז זה ברמה האישית, ברמה הפרטית. האויבים האלה, כמו שיש אויבים ברמה הפרטית, יש אויבים ברמה הכללית, הלאומית. אז ברמה הלאומית, זה אין מקום לשניים. לא יכול להיות פה כל מיני שתי מדינות ושני ימים. זה לא יכול להיות בארץ ישראל. ארץ ישראל היא הובטחה לעם ישראל, והיא מקום אחד. אגב, המהר"ל אומר שזה לא רק על ארץ ישראל. אין מקום לשניים. מקום הוא מקום לאחד. וצריך להגדיר מי הוא המקום, מי הוא בעל המקום, ומי הוא האורח שמנסה להיכנס למקום, אבל הוא אמור לא להצליח כי אין לו לאיפה להיכנס. אין וקום שלתוכו הוא יצליח להיכנס. עכשיו אם העם ישראל בכללותו, הוא לא ברור לו מה הוא עושה בארץ ישראל בכלל, ובטח לא ברור לו מה הוא עושה בחבל יהודה, בחבל עזה ובנותיה, שלא ברור לו בכלל מה הוא עושה שם, אם זה בכלל שלו ולמה הוא צריך להיות שם, וכן על זה הדרך, אז בוואקום הזה ייכנסו כל הזמן כל מיני, ייכנסו האלה ויכנסו האמריקאים ויכנסו הפלישתים ויכנסו גם צור נלווה עמם, יושבי צור וצידון וגם אשור נלווה עמם, כולם ייכנסו בתוך הוואקום כי אין יציבות, אין קבלת עול, אין הבנה זה שלנו, אין לכם בכלל מה, חבל לכם על הזמן. אין לי שום ספק בזה, אני תמיד אומר, תמיד אני אומר את זה, מדבר עם אנשים כביכול מה שנקרא שמאלני, אומר להם, אני מסכים איתכם שאין פתרון צבאי למצב. שורש הפתרון הוא לא צבאי, אנחנו יכולים לכבוש את כל העזה עד מחרתיים ולמגר את הכל, אבל אם לא נגיד שזה שלנו, ואם לא נשאר שם, ואם לא נאמר בקול ברור וצלול, חברים, הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו את הארץ, היא שלנו, וזה לטובת העולם שזה שלנו, כי עם ישראל יש לו שליחות מאוד גדולה, להיות אור לגויים, אנחנו הולכים להביא עולם מוסרי ומתוקן מאוד, וגם לכם טוב שאנחנו נהיה פה, ברגע שנגיד את הקול הזה, זה כולם יהיה ברור להם וישר, איך בדיוק זה יסתדר, איך האמא תלך לבנק והחבר יסדר את הביטוח לאומי, זה כבר יקרה לבד, פתאום הם ילכו לפה וילכו לשם ופתאום זה יסתדר, זה חד משמעי, הם נכנסים לוואקום. אבל מה שלנו חשוב, אתה אומר אוקיי בסדר עם ישראל, מה אני אעשה, איך אני אעשה עכשיו שעם ישראל יהיה כזה שהוא יגדיר את עצמו בעל המקום ואחרים הם המתנגדים, הם האורחים. אז יש לזה פתרון פשוט, תחיה ככה אתה. אם תחיה ככה אתה, אתה ברמה הכי פרטית ואישית שלך, זה יחלחל עוד אחד ועוד אחד שחיים חיים כאלה, שיש להם דברים קבועים, יש להם דברים יציבים. לכם דוגמה הכי פשוטה ובזה נסיים, שממש דוגמה מעולם ההלכה. מגן אברהם כותב בהלכות מסע ומתן, אחרי שמסתיים כל הסדר יום, אז דמי לי שזה בהלכות מסע ומתן, כותב המגן אברהם שיש חובה על האדם לקבוע עיתים לתורה. כל אדם, כן, אדם יצא מהישיבה, הוא עכשיו סטודנט, עובד, בעל משפחה, הכל. אבל החובה היא לקבוע עיתים. שימו לב לביטוי הזה, לקבוע עיתים. לקבוע עיתים זה אומר זמן קבוע, זמן קבוע ללימוד. לא שאני לומד, אם יהיה לי זמן, איך אמרה משנה פרקי אבות, לכשפנה אשנה, שמה לא תיפנה. אתה לא תיפנה, כי עוד דרך ארץ, תחשוב, אתה אדם נשוי, יש לך אישה, ילדים, קניות, סידורים, וואו, פיצוץ של עוד דרך ארץ, פיצוץ. אז מה, איך תכניס בתוך זה את התורה? אז תראו איזה פלא, כל אחד מכם רואה בטח את ההורים שלו, ואנשים שהוא מכיר, משפחה, חברים, זה דבר מדהים. אם אדם אומר לכל הסובבים אותו, כמובן אם זה אשתו והילדים, הוא עושה את זה בצורה נעימה, וביחד, תוך קבלת החלטה, אשתי היקרה, תמיד לספר על אחי היקר שמשך 40 שנה יש לו חברותה מגיל 25 שהוא הלך לגור ביישוב איפה שהוא גר, יש לו כמעט 40 שנה חברותה כל ערב מ-8 עד 9.5 10, לפעמים זה 9.5 לפעמים זה 10, כל ערב, אבל כל ערב
שני אנשים, כל אחד מה שהוא עובד, אחי עבד בחינוך, מגיע הביתה כל יום ב-3-4, החבר שלו עבד במחשבים משהו בבנק ישראל, היה מגיע כל יום ב-5-6, כל אחד לעניינים שלו בבית ועם עצמו וכו', וכל ערב מ-8-10 לומדים. אל תקשר אליי בשעה הזאת, וכמובן בעדינות, כן, תמיד ידעתי כבר, אני כבר שנים יודע, לא מתקשר לאחי בשעה הזאת, כי הוא לא יענה. מקסימום, שלח הודעה, מחילה, אני באמצע, תקשר עוד שעה. אבל הוא לא יודע, הוא זה. אז כולם יודעים, השכנים יודעים, אשתו יודעת, והילדים כשהיו קטנים היו יודעים, ובעבודה כולם ידעו, מי שצריך אותו בעבודה, בשעה הזאת לא מתקשרים. פתאום הכל מסתדר, זאת אומרת, אתה קבעת את הקבוע, ואז כל המסביב, כולם ישרים לפי זה, כי זה אתה מחליט, אם זה חשוב לך מספיק, אז זה הלכה, זה מגן אברהם אומר שזה להלכה ככה, צריך לקבוע זמן לתורה. וברגע שזה ככה, ברגע שכולנו נחיה בצורה הזאת, שהדברים החשובים, עליהם אנחנו, מה שנקרא, נתאבד, נחיה, לא נתאבד, נחיה, אותם, הם יהיו היציבים, תפילות, תורה, חסד, זה יהיו דברים קבועים שהם לא זזים, הם בתוך הלוז, הם יציבים, הם קבועים, ודברים אחרים. אז דבר הזה יגרום לעם ישראל כולו לחיות חיים כאלה של יציבות, של בהירות בערכים, של סדר עדיפות ברורה בערכים, ואז הדברים הקבועים הם יהיו יציבים והם יהיו חזקים, והדברים האחרים ישתנו, ובעזרת השם, יתקיים בנו בקרוב ממש כל הקובע מקום לתורתו, לתפילתו, אויביו נופלים תחתיו במהרה בעזרת השם.